ראשון לציון, ערב טוב, קהל קדוש. בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן, בכל הברכות כולם ובכל מילי דמיטב, אמן ואמן. קודם כל, זו שמחה גדולה בשביל להיות פה פעמיים רצוף בראשון לציון, יום אחרי יום. באמת, עיר מיוחדת שאני מגיע אליה, ברוך השם, באמת, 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 להרבה הרבה שיעורי תורה והתחזקות, הרבה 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 התקרבויות והרבה הרבה הרבה התחזקויות של בחורי ובחורות ישראל. וגם לכם ככה הערב, אני רוצה להגיד לכם קודם כל ראשית, תודה רבה על ההזמנה של הערב, על המקום, על המיקום, על ההרגשה. ואני מקווה גם שנצא מכאן עם שיעור תורה באמת יקר, חשוב, במיוחד שמדבר על הלך הדברים ומה שקורה היום באוויר, במדינתנו הקטנה, בעולמנו, ובמיוחד, במיוחד, במיוחד עם מה שקורה פה בארצנו. אני לא יודע איך לקרוא לזה נכון, אבל בגלל שאני יושב פה מול חבר'ה, בחורים טובים, צעירים, אני לא יודע איך תקראו לזה, אני קורא לזה אכזריות, יש כאלה שיקראו לזה חוסר רחמנות, יש כאלה שיגידו שאיבדנו את הרחמנות, יש כאלה שיגידו שהאכזריות כבר עברה את כל הגבולות. כל מי שיגיד מה שקשור לחוסר רחמנות או יתר אכזריות, אני הראשון שאסכים איתו. כי מה שקורה במדינה היום, בכל הרשתות, בכל המקומות, בכל האתרים, בכל אתר ואתר, בכל מקום היום אפשר לראות שכמעט ואין רחמנות, אבל יש הרבה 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 אכזריות. וככה אומרים רבותינו, ככה כותבת הגמרא, סוף הדורות, סימן לביאת משיח, סימן לקץ הימים ואחרית הימים. כותבת הגמרא, בדור שיש בו צרות רבות והאכזריות שולטת והרחמנות אינה, תדע לך שזה סימן לגאולה וסימן לקץ הימים. אם אתה מתישהו שאלת מתי יגיע סוף הכדור והעולם, מתי ייגמרו הימים הנוראים, מתי זה קץ הימים, הגמרא באה ואומרת לך סימן. יותר נכון, כמה סימנים. אומרת הגמרא, דור שיש בו צרות רבות. יש צרות היום? רבות. דור שהאכזריות שולטת. האכזריות שולטת מאוד. ודור שהרחמנות כבר אינה. אתה כבר לא תמצא כמעט אנשים רחמנים. אתם לא תמצא כמעט אנשים שעושים אחד למען השני, כי הם פשוט מרחמים. כל מה שתמצא היום שאחד עוזר לשני, כמעט זה מאינטרסים. זה פשוט נצל שרע לך, אז אני יכול על הרע שלך לעשות הרבה יותר טוב לי. וכך אומרת ומוסיפה הגמרא, ומביא הגאון מווילנה על הגמרא ואומר, שתי דלתות יש בעולם. יש שתי דלתות בכל העולם. דלת אחת נמצאת, אומר הגאון מווילנה, בשמיים, ודלת אחת נמצאת בלב של האדם. אומר, ושהלב נפתח והרחמים נפתחים פה אצל האדם, גם בשמיים פותחים לו את הדלת. כמה היום אתה רואה אנשים מתפללים, לא נענים. כמה אתה רואה אנשים היום מבקשים, לא נשמעים. כמה אתה רואה היום אנשים עוברים, מה לא עוברים, מתפללים, כמה לא מתפללים. אומר הגאון מווילנה, אתה רוצה שבשמיים ישמעו אותך? אתה רוצה שהדלת בשמיים תיפתח לך? תפתח את הלב שלך פה למטה. רבותיי, יש מידה אחת שהקדוש ברוך הוא, שכולכם מאמינים בו, יש מידה אחת שהקדוש ברוך הוא מבקש במילים האלה שאני קורא לכם ולא ממציא. אומר הקדוש ברוך הוא, מי ייתן ותהיה מידת הרחמים תקועה בליבו של האדם כל ימי חייו. הלוואי בלב של כל אחד ואחד מכאן שיושב, בין גברים, בין אנשים, הלוואי בלב של כל אחד ואחד תהיה מידה אחת תקועה בתוך הלב. למה אומרים מלשון תקוע בתוך הלב? תקוע זה לא זז. אנחנו שקובעים מזוזה, אנחנו תוקעים מזוזה, קובעים אותה, היא צריכה להיות קבועה. אם המזוזה זזה, אם זזה המזוזה, זה לא טוב, זה פסול. צריך לתקוע אותה על, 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 על השערים של הבית, על פתח החדר, פתח הבית, צריך לתקוע, לקבוע מזוזה, דבר קבוע.
אם חס ושלום לא יהיה לנו קבוע בלב, לא יהיה תקוע לנו בלב קבוע רחמים, אומר הקדוש ברוך הוא, אתם איבדתם אותי. ואין אדם שאין לו שעה, ואין אדם שאין לו יום, ואין אדם שאין לו רגע שהוא נצרך לקדוש ברוך הוא. אתם היום בחורים צעירים, ילדים, יש לכם הורים שיהיו בריאים, מחר יהיו לכם ילדים, נכדים ונינים. לא יהיה פה אחד שיושב פה, שלא יזעק יום אחד אבא. אין פה אחד שיושב פה, כמה גיבור שהוא לא יהיה, כמה גבר שהוא לא יהיה, כמה חזק שהוא לא יהיה, כמה אמיץ וכמה יפיוף וכמה חתיך הורס, או כמה גבר שבגברים, משהו שבגברים שבגברים, יעני תעודת זהות כתבו לו פעמיים גבר, יש כאלה גם שלוש פעמים. אומר הקדוש ברוך הוא, עם כל הפרצופים שלכם, של הגבריים פה, גם אתם יום אחד תתחננו, תפקו, תצטרכו אותי. ואני מבטיח לכם, אומר השם יתברך, ככה כותב הגאון מווילנה, אם הייתה מידת הרחמים תקועה בלבכם, לא הייתם צריכים להתחנן לקדוש ברוך הוא שיציל אתכם. אם יש סיבה אחת למה אתם צריכים הצלה ורחמים, זה כי לא ריחמתם פעם אחת על אחרים. אתם יודעים, יש גמרא שהיום שלח לי אותה ברק שווייגמן, זה אחי הגדול. יש לי אחים קטנים שיהיו בריאים שתיים, ויש לי אנשים מאוד שאני אוהב כמו אחים. יש לי חברים טובים שאני אוהב אותם, לא פחות מאת האחים שלי. יש לי גם בחורים צעירים, אני שאני אוהב אותם כמו האחים שלי הקטנים, לא פחות מאת האחים שלי מבטן אימי. אבל יש אחד שבאמת אני לא מתבייש להגיד, כמו שאמרתי, אני אוהב את כולם, במיוחד את מי שאיתי, שלי, לידי. בטח הוא בטח אוהב אותי כמים לפה, אני גם אוהב אותו. אבל יש אחד שהוא באמת, הוא מקטנות שלי, זה לא דבר שנקנה בכסף או ב... זה ימים יגידו. יש כזה זמר, שר את השיר ימים יגידו. אבל באמת ימים אומרים. וכבר מגיל 6 עד היום 32 שנה כמניין לב, האיש הזה הוא גדול מני ביום, בהכל גדול מני. בכל דבר אני מחשיב אותו גדול מני. על אחת וכמה, כמה וכמה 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 וכמה, שהוא ראש הארגון הזה, אמונתך בלילות שלנו, ברק שווייגמן, שהוא אחי הגדול. אהבת ליבי, ידיד נפשי, חבר טוב שלי, חצי שלי. איך אמרתי לו היום בהתוודות, אם לא אתה, אין אותי. ו... היום הוא שלח לי גמרא מדהימה, גמרא ששווה היה לקרוא אותה עוד פעם בחיים, לעבור עליה עם הפירושים, לפתוח עליה עין יעקב, שקראתי לילדים שלי מהר להביא לי את העין יעקב, על הגמרא הזאת לא הבינו למה אני כל כך להוט, אז במיוחד שברק שלח לי, אני רוצה שתשמעו את הגמרא הזו. אולי מהגמרא הזאת נבין מה זה עם ישראל. אולי מהגמרא הזאת נבין מי זה היה הסבא שלו באתיופיה, ומי זה היה... האבא שלו והסבא שלך והסבא של כל אחד מאיתנו. המחנה המשותף לכל האבא שלך ואבא שלו ואבא שלי והסבא, זה היה מחנה אחד משותף. אתה יודע למה אתה פה בארץ ישראל? בגלל מה שאמר היום חבר הכנסת משה אבוטבול, שהוא אהוב ליבי. והוא אמר היום, זה קשור בזה, קשור בזה, קשור בזה, קשור בזה, ואם חס שלום בלי זה אין את כל זה. הוא אמר דבר פשוט היום במליאת הכנסת. הוא אמר שעם ישראל זה עם של הקדוש ברוך הוא. ולקדוש ברוך הוא יש תורה, ובתורה כתוב מה הארץ שהיא שייכת לנו. ושם בתורה כתוב שארץ ישראל זה ארץ האבות. זה ארץ הקודש, הולילנד. אז אם אין אלוקים חס ושלום, אין תורה. אם אין תורה, אין יהדות. או אם אין אחד מהם, אין שום דבר מהם. כי זה, בתוך זה, בתוך זה, בתוך זה, חד הם. זאת אומרת, אין דבר כזה אלוקים בלי תורה. או אלוקים בלי יהודים. אלוקים זה האבא שנתן ספר חוקים וקבע מי העם שלו הילדים. אז בורא עולם, תורה וישראל אחד הם. זאת אומרת, אם מחר רוצים להוכיח שמדינת ישראל, הארץ שייכת לנו, אי אפשר להוכיח אם לא התורה. ואם יש תורה, יש אלוקים, בזכות זה יש יהודים. זה מה שאמר היום הגאון האהוב ליבי, חבר הכנסת משה אבוטבול, שהוא מהאנשים ה... לא רק בני התורה האמיתיים שזכינו, מהבאמת שרידים האחרונים לצערי, שעדיין יכולים לעמוד ולהגיד את האמת בכל מקום, בצורה מכובדת, מתורבתת. באמת, חבר הכנסת משה אבוטבול הוא איש מיוחד מאוד, הוא אמר את זה, וברוך השם שעוד ישנם אנשים שבמקום שיש הרבה ממזרים,
כמעט כולם ממזרונים, אז נשארו עוד אנשים כאלה שיכולים להיות השונים מהממזרים. מה זה עם ישראל? מי זה הסבא שלך והאבא שלך? זה עם רחמן. זה עם של גברים. עם של אותיות גבר. מה זה גבר? גבר זה לא עבריין. גבר זה לא סמי טען זרחן. גבר זה לא אבו אנטר. גבר זה לא, אם הוא חייב לך, תבוא אליי, אני אגבל לך אותו. גבר זה לא אני, מה אני, בוא, אבטח שולחן, מה, אתה צריך משהו, בוא, קח. מה, כמה אתה צריך, 100,000? כמה, קח 100,000. כל חודש 10,000 רן, זה לא גבר. גבר לפי התורה שלנו, זה גומל חסדים ביישן ורחמן. ואומרת הגמרא בתלמוד הבבלי במסכת מגילה, דף כוח, עמוד א', אומרת הגמרא, שאלו תלמידים את רבי זרע. התלמידים שלו שאלו תלמידיו את רבי זרע, במה ארכת ימים? תראה כמה שנים אתה חי. מי לא רוצה לחיות חיים ארוכים? מי רוצה למות צעיר? מי רוצה למות עם כדורים, טק, מת, בקושי נושם בבית חולים? מי לא רוצה להיות בן 90 להרגיש בן 50? מי לא רוצה להרגיש בריא עם אריכות ימים? ואומרת הגמרא שם, שאלו תלמידיו של רבי זרע, במה הארכת ימים? מה עשית שאתה חי הרבה? ושם הוא העריך להם. העריך והעריך ואמר להם את כל מה שהוא עשה בחיים. ואמר להם, מעולם לא ססתי בתקלת חברים. מעולם לא ססתי בתקלת חבריי. בחיים שלי לא הייתה לי שמחה בזה שלמישהו רע. בחיים לא העליתי חיוך שראיתי אדם מסכן. בחיים לא העליתי חיוך שראיתי למישהו שכואב. אמרו לו, תלמידיו, איזה גדולה זו, מה גדול בזה? לא הבנתי מה. גם אני לא שמח שרע למישהו, מה אני? רבנו, עם כל הכבוד. גם אני שרע למישהו, אני לא שמח. רע למישהו, אני עצוב, רבנו. עם כל הכבוד, רבנו, אוהבים אותך. אתה קודש קודשים, אבל מה גדול בזה? שבזה אתה מתפאר? אמר להם רבי זרע, זכרו, שמעולם לא ססתי בתקלת חבריי. לא שמחתי שרע למישהו. אמרו לו, מה גם, אנחנו לא. אמר להם, זוהי המעלה שאפילו בנפול אויביי לא שמחתי. אמרו לו, גם אנחנו משתדלים שאויבים שלנו נופלים לא לשמוח. אבל בזה ארכת ימים. אמר להם, אומר לכם יותר מזה. לא שמחתי ולא ססתי בתקלת חבריי. שאם אני עשיתי אירוע, והחבר שלי חיכה לאירוע הזה גם, באירוע שלי שהייתי אמור לשמוח, הייתי בוכה. אני חיתן את הבן שלי בן 18, ויש לי שכן בן 24, הבן שלו. והבן שלו בן 24 מחכה לשידוך ולא מוצא. אני חיתן את הבן שלי בן 18, וזו שמחה גדולה. בזמן שאני מהלך לחופה עם הבן שלי ושמח, הלב שלי בוכה על השכן שלי. אומר, בזה ארכתי ימים. אומר, ודאי שמישהו היה רע, לא היה רע לי גם. ודאי שאוהב שנפל, לא שמחתי. ודאי שלמישהו היה מסכן, הייתי מרגיש מסכן איתו. אם הוא היה עצוב, הייתי מרגיש עצוב איתו. אבל אני רוצה להגיד לכם, במה ארכתי ימים, אני, הכוונה שלי, שאם הייתה לי שמחה, והיה מישהו שמחכה לשמחה הזו, או שידעתי שטוב לי ויש לו טוב, לא טוב, ידעתי שאני עכשיו שמח במשהו והוא מחכה לזה. השמחה שלי לעולם לא הייתה שלמה. לא הייתי מסוגל לעשות עכשיו ברית מילה לבן שלי. ויש לי איזה מישהו שאני מכיר אותו שהוא כבר 18 שנה נשוי בלי ילדים. הייתי עושה ברית מילה לבן שלי, הייתי שמח באיזה שנה לי בן. אבל הייתי בוכה שיש לי שכן 18 שנה חסוך בנים. זה היה רבי זרע. הוא אומר, איך יכולתי לשמוח? שיש לי בן אדם שאני מכיר אותו, שמעתי עליו, ראיתי אותו, הוא חבר שלי, הוא שכן שלי, הוא אח שלי. שאני שמח והוא עצוב, איך אני יכול לשמוח? איזה שמחה זו.
איך אני יכול להכניס ילד רביעי לברית? יש לי שכן ממול 18 שנה בלי ילדים, אני יכול לסמוך שמחה שלמה? אם אני שמח שמחה שלמה ולא חושב עליו, אני לא מחשיב את עצמי יהודי. אומרים רבותינו, אינה תורה היא, אם אין בה לב היא. אם אין לך לב, אין לך תורה, אתה יכול לשחק אותה עכשיו, קונה דברים ביום, לא יודע מה, בכיפור, בראש השנה. אתה קונה, עושה את תהלוכות, אתה עושה הכנסת ספר תורה, עושה סעודה, מביא רבנים. אבל אם אין לך לב, כל התורה מתחילה בראשית, עכשיו התחלנו את התורה. בראשית אות ראשונה ב'. לפני רגע שסיימנו אותה, ישראל הייתה המילה האחרונה. ישראל האות האחרונה בה זה למד. למד ובית זה אותיות לב. אם אין לך לב, אין לך תורה. אתה יכול לשחק אותה עם פאות, זקן, לשחק אותה, אבל אין לך לב, מה אתה, אין, התורה לא שייכת לך. תראו את העולם. הכי עשירים בשנייה התרסקו. בעלי מסעדות, אולמות, אירועים מסכנים, ליבי איתם. ליבי איתם. אנשים, אומנים, בשנייה אחת הקדוש ברוך הוא ריסק את כולם. אומר הקדוש ברוך הוא ואתם, זה הזמן של עם ישראל דווקא בזמן הזה להתאחד. דווקא בזמן הזה לרחם אחד על השני. ומה אתה מוצא בחוץ? מה אתה שומע ורואה שיש בחוץ אכזריות? כמה אכזריות, כמה שנאה. כמה אחד גומר את השני. כמה אחד הורס את השני. הורסים חתונות, הורסים אירועים, הורסים שמחות. מפרקים אנשים, מרביצים לאנשים, דורסים ילדים, מרביצים לחיילים, מכים שוטרים. אתה רואה מכל גווני הקשת, מכל הצדדים, זה מרביץ לזה, זה מכה את זה, זה דורס את זה, זה שובר את זה. עומדים לך עם הדגלים השחורים, זה לא רק דגל שחור, זה גם לב שחור יש להם. לך! לאן צריך ללכת? הוא נמצא איפה שהוא צריך להיות, לך. לך! לכו אתם לעזאזל. קח אתכם הקדוש ברוך הוא לאלפי עזאזל. עם דגל שחור ולב שחור. זורים שנאה בישראל. עומדים לך על הקשרים. לאן הגענו? זה רחמים? זה יהדות? מרביצים לחיילים, מקללים. שתי שמאלניות אנטי-יהודיות אלה מקללות חייל שעומד בשער, בפתח, בשמירה, מקללות אותו, מבזות אותו, משפילות אותו, מאכלות לו איחולים. זה יהדות? חבר בא אליך, בוכה לך, אתה אומר לו, אחי, אני עכשיו לא בזמן הזה, אתה מנפנף אותו, אחר כך אתה מוצא אותו תלש, תלה את עצמו. בא לך בן אדם מכנס עוד שבת, אתה יכול להלוות לי? אתה אומר לו, קח 2,000, רק אל שכח כל חודש 200-250, וזה לך אני עושה את זה. אתה לא מתבייש. זה רחמים. זה אכזריות. יש אכזריות כזו בעם ישראל, הייתה מתישהו? לא היה ולא נברא אכזריות כמו שיש בדור שלנו. מוציאים סתם לשון הרע על בן אדם, שופכים אותו, גומרים אותו. הילדים שלו מסכנים לדורי דורות, לא למה לאכול. כי מי ירצה בעבודה אבא כמו שדיברו עליו? מי ירצה להחזיק אמא כמו שדיברו עליה? ואז אתה רואה את האבא בלי עבודה, אמא בלי עבודה, וילדים צמאים, רעבים לאוכל. ואז פתאום אתה מרחם עליהם. אתה בפה שלך הרסת אותם. אתה רואה אדם מתחתן, אתה מתקשר למשטרה, מזמין משטרה. אתה רואה אדם עושה אירוע, אתה מזמין משטרה. זה עם ישראל. והורסי שמחות לא ידעו טוב. אומר הקדוש ברוך הוא, אומר הגאון מווילנה, והורסי שמחות לא ידעו טוב.
מי שיודע להרוס שמחות לא ידע טוב. אתה לא מתבייש, אתה הורס שמחות בישראל. אדם עושה חתונה, אתה הולך פורץ לו לבית. אדם עבד כל החיים שלו, כל החיים שלו עבד, פרנס את עצמו פרנס את עצמו מסכן. אתה יום אחד נכנס לו לתוך החדר, לתוך הכספת, לתוך התיק, לתוך... גונב לו חיים שלמים של 30 שנה שהוא פרנס את עצמו. אתה חושב שיהיה לך טוב? אתה חושב שהבוקר אתה מניח תפילין, אתה יהודי? אתה ישו עם זוג תפילין. אתה תפרוץ לבית של יהודי, תיקח לו שקל שלא שלך. אתה חושב שאתה יהודי, שאתה בבוקר הולך לבית כנסת? אתה הנבלה הסרוכה הכי גדולה שקיים בה. אין יותר היטלר ממך, אתה אכזרי שכמוך. הקדוש ברוך הוא נתן לך, במקום לתת לאחרים, אתה דורך עליהם ממה שהשם נתן לך. ולא ניחנו ישראל, אלא במידת הרחמים. שיש מצווה להידמות לקונו. יש מצווה להיות כמו הקדוש ברוך הוא. וככתוב, והלכת בדרכיו. לך בדרך שלו. אני אחרי לעשות שיעור על רחמים, על בעלי חיים, צער בעלי חיים. בעזרת השם אולי שיעור הבא שלי. כמה מגדולי התורה ריחמו על בעלי חיים, בזכות זה נהיו מי שהם היום. וכמה אלה שלא ריחמו על בעלי חיים מגדולי התורה, סבלו 13 שנה מיתה. ואומר הגאון מווילנה, אם צווה ישראל לרחם על בעלי חיים, מה על בני אדם? אתה מצווה לרחם על בעל חי. על בני אדם לא נרחם. מה הוא רחום אף אתה רחום. מה הוא חנון אך גם אתה חנון. קדוש ברוך הוא רחום וחנון, ואתה מה אתה? משחק אותה גבר. משחק אותה גבר על חלשים, זה גבר. משחק אותה רע, חזק על חלשים, בגלל שיש לך ואין לו. ואתה חושב שאתה יהודי? יש לך טעות, ממי. יש לך טעות, קושקוש. אתה לא יהודי מזמן. אומר הקדוש ברוך הוא, ונתן לך רחמים. לא לגוי נתן, לעם ישראל נתן, שכל היהדות זו רחמנות. כי אם אדם לא רחמן, ודאי שאין בו יהדות. וכך מביא האורחות צדיקים כותב, שתמיד תהיה בצד של הרחמנים. וגם אם יביישו אותך, ויבזו אותך, ויגידו שאתה רכרוכי אתה, ואתה ספוג, ואתה סופג, ואתה רחמן מדי, עדיף להיקרא רחמן ולא אכזר. עדיף יגידו אתה רחמן מדי, בגלל זה אתה אוכל אותה. מאשר שיגידו לך, אתה היית קצת אכזרי, אתה אכלת אותו. אני מכיר אנשים שאמרו לי, אני, מה הרב, אתה מעדיף שידפקו אותך או לדפוק אחרים? אמרתי, וואי, מעדיף שידפקו אותי, מה אני אגיד לך? אני מעדיף להידפק ולא לדפוק אחרים. אמר לי, וואלה, אני מעדיף לדפוק. אמרתי לו, כי אתה לא יהודי, מה אני אגיד לך? לא יהודי. באדם שאומר לך דבר כזה, זה דע לך, זה יש לך עסק עם גוי. אומר אורחות צדיקים, ראוי שתהיה מידת הרחמים, והחנינה נמצאת בו כל ימי חייו. אתה רוצה מה לדעת מה צריך להיות בתוך הלב שלך? כל החיים רחמים. קשה לך להניח, קשה לך לקיים, קשה לך שבת, קשה לך הכל, אתה קשה לך. אבל אתה עדיין יהודי, למה אתה רחמן? שגוי מראה רחמים. היטלר היה מרחם על הכלב שלו, היה מרחם, שחק איתו. מה זה מכור לכלב שלו? והיה שורף אנשים! זה גויים. מרים עצמם מרחמים, ואין רחמים בהם. אבל העם היהודי, רחמנים בני רחמנים. רחמנים בני רחמנים. זה העם היהודי, רבי אברהם. רחמנים בני רחמנים. אז טייפלר מספר שהיה חסיד אחד. היה גר בבני ברק, חסיד אחד, צדיק אחד.
יום אחד הוא עובר את הכביש בדרך לתלמוד תורה. ואיזה נהג מונית מסכן מרוב הצרות שהיה לו לא שם לב, טח, נכנס בו, שבר לו את הרגל. מסכן, ההוא נהנק מכאבים, צורח על הרצפה, איי, איי, מסכן, נהנק מכאבים. הזמינו הנהג מונית מהר מד"א, מהר עזרה ראשונה, הגיע אמבולנס. מהר מהר חפשו אותו, טיפלו אותו, העלו אותו לאמבולנס. אמרו לו, יהיה בסדר, בעזרת שנגיע לבית חולים, נסדר את הכל, נעשה צילום, נשים גבס, חודש, חודשיים, שלוש. אחי, העיקר אתה תהיה חדש. בינתיים הנהג מונית, מסכן, מבועל, בואי נה, הרישיון זה הפרנסה שלו. והוא דרס עכשיו יהודי. מה אני עושה? מבועל, מבועל. עלה למד, אמר לו, שמע, צדיק, אני מצטער, צדיק, אמר לו, הכל בסדר, תביא לי טלפון דחוף. אמר לו, למה טלפון? אמר לו, אני בלי טלפון, תביא לי טלפון דחוף. אומר לו, אבל למה הטלפון? אל תסבך אותי. אמר לו, אתה לא שומע ניידות? אומר לו, אני שומע, אבל תביא לי טלפון דחוף, תעשה לי טובה, נו, אני כבר צריכים לפנות, תן לי טלפון. התקשר 03, 6, 8, זה וזה, מספרים. הלו, שלום, אומר לו עורך הדין, ההוא המונית שמע עורך דין, אמר, נגמר הסיפור שלי. זה הצדיק הזה, גם יגמור אותי. אומר לו, שלום, עורך הדין שפיצלוביץ'. אז הוא אומר לו, כן, אומר, מדבר מרשך, פלוני אלמוני מבני ברק. אוי, שלום, אומר לו, זה לא הזמן לשלום, ולא הזמן למה נשמע. יש פה נהג מונית שדרס אותי, ההוא הנהג מונית, יבא, יבא, ביי, אלה הבני ברקים האלה, צריך לדרוס כל דוס, יבא, ביי, יבא, ביי, אלה צריך לתת להם מכות, בלי סיבה, איי, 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 צריך להביא לפה מהר, מהר, יסם, שישברו אותם, מה זה, זה, הוא אומר לו, אל תהיה שנייה אחת, אתה מפריע לי בטלפון, אומר לו, עורך הדין, אני מבקש ממך, עוד רגע היו ניידות בבני ברק, ואני עברתי דריסה. אומר לו, אוי, יופי, יופי, אוי, תהיה פרנסה, ויהיה פרנסה, ותהיה הכנסה. אומר לו, תעשה לי טובה. הנהג מונית פה מולי. אני מבקש ממך שאם מחר תהיה איזושהי תביעה מהמשטרה עלה בבית משפט, אני מבקש ממך שכל הוצאות העריכת דין שלך עליי, תגן עליו, בטח יש לו בבית ילדים ומשפחה. אני מבקש ממך, אני עוד שנייה בית חולים, לא יודע מה יהיה, ייקחו אותו, תאי רישיון שלו, יעצרו אותו. יש לו ילדים בבית לפרנס, הוא לא דרסתי בכוונה. אני מבקש לך בתור עורך דין שלי, מר שפיצלוביץ', תדאג לתת שפיצים למי שצריך, ושהוא לא יקבל שפיץ, חס ושלום. שלום, שלום. שמעת? מישהו אחר, לא קרה לו כלום, ביטוח לאומי, תביעות, משפטים. כל עוד הראשון לא יודע לנהוג, לא יודע לנהוג, אכזרי שכמוך, אייכמן בריבוע. נציג האס-אס. ראית איך מתנהג חסיד? לוקח טלפון, קשר לעורך דין שלו, תגן על הנהג הדורס. יש לו משפחה וילדים להכיל. איפה אנחנו, איפה? איפה אנחנו? אומר הסטייפלר, האבא של הרב חיים קניאבסקי. הרב יעקב קניאבסקי. אומר, בזכות אנשים כמו החסיד הזה, עומד העולם. ואם ראית אותי, תראה עולם מתמוטט ולא עומד. כי תמו וקלו אנשים כאלה מן העולם. אם אתה רואה שיש עכשיו קורונה, אתה רואה שיש אנשים מתים לרעב, ילדים יושבים שבעה על אבא שלהם, הורים יושבים שבעה על הילדים שלהם. אם אתה רואה דברים כאלה שאנשים מתאבדים, דע לך כי זה לא נשארו יותר אנשים באמת טובים. היה אדמו"ר נקרא אדמו"ר מגור. הוא היה נכנס לסעודות, היה נכנס לסעודה, ומספרים עליו שבחיים, בחיים לא היה מרים את המזלג שלו. שמו לו אוכל, אתה יודע, נכנס אדמו"ר, נכנס רב,
כולם ישר אוכל וזה, גישים לו, ורבנו, רבנו, תאכל, רבנו, תיטעם, דליקטסי, רבנו. אומרים התלמידים שלו, לא ראינו את האדמו"ר אף פעם מרים מזלג. אמרו, למה? הוא אומר, עד שהוא לא היה רואה צלחות מלאות באוכל של כל הסובבים אותו, הוא לא היה מעז לטעום טעימה אחת קטנה מהצלחת שלו. היה אומר להם, ואני אטעם ויוכל ואתם תישארו רעבים, לא כך לימדוני. אני אוכל 4 סטייקים על חשבון מישהו שלקחתי לו אתמול כסף, חווה, עקיצות, רנטות, עשיתי לו עקיצה, לקחתי לו, עבדתי עליו, סיבבתי אותו, רימיתי אותו. אני יושב ויוכל סטייק עם הילדים שלי, והילדים שלו לא יישארו עם פירורים לשבת. לא ככה לימדוני, אמר האדמו"ר. אומרת הגמרא, מי שלא תמצא בו רחמנות, דע לך שהוא עוד יכול לעבוד עבודה זרה. אם ראית אדם שלא מרחם, אל תהיה מופתע מחר שהוא הולך עם גויה, אשתו שלא יודע מי, ואחרי יומיים גם אומר לך ניקוס, פאקוס, דומינוס, פיצוס. אל תהיה מופתע. למה? אין בו רחמים. ומי שאין בו רחמים, יכול להגיע לדרגת העבודה זרה הכי גרועה שיש בעולם. הרב שח, שמעתם עליו? הרב אליעזר שח. זה בדורות הקודמים היה אחד הענקיים שבענקיים שבעם ישראל. הרב אליעזר שח. הוא יום אחד תלמידים ראו אותו כמה הוא מזיע, כמה הוא עומל, כמה הוא מוסר שיעורים. אמרו לו, רבנו, בוא קצת חופשה, 3-4 ימים. לא יותר, אנחנו יודעים, אתה לא תצא מעל שבוע. 3-4 ימים. אמר להם, אני? אמרו לו, רבנו, 3, 1-5, 4. בסדר, אתה יודע מה, עד 3, נו, רבנו. אני? אמר להם. אמר, רבנו, אתה כל היום, תוירה, תוירה, תוירה. קבלת קהל, קבלת קהל. כל היום, רבנו, כמה אפשר? הנפש, קצת תנוח. אמר לו, אני? אמרו לו, כן, רבנו, עלינו. מה? אני? אמרו, רבנו, כן, אתה, מה? התחיל לבכות. אמרו לו, רבנו, למה אתה בוכה? אני 3-4 ימים לא יהיה פה? אמרו לו, רבנו, נו, אז מה? 3-4... ביג דיל! אני? אומר להם, אני? אמרו, אתה, רבנו. וחס ושלום, יבוא לי בן אדם עם לב שבור, ידפוק בדלת ואני לא פה. נראה לכם. אני מסוגל לזה. אני אלך לנוח ויבוא בן אדם, ידפוק לי בדלת וצריך את העזרה שלי, את התמיכה שלי, את הלב שלי. ואני את הלב שלי שמתי באיזה הר, נראה לכם. ואני לא רוצה לזוז מכאן. אני רוצה שאם למישהו כואב, יש לו לאן להגיע ואני כאן. איפה יש עוד אנשים כאלה, אורי? איפה יש עוד אנשים כאלה? תראה את העולם לאן מדרדר. אחד דופק את השני. מבסוט. קצתי אותו. נתתי לו היום שפיץ. איציק שפיציק. היום שיחקתי לו קטע, אתה לא מבין. חוויתי לו אותה, סיבוב. מבסוטים שדופקים אחד את השני. מתהלכים ברחוב עם גאווה וכבוד, נופחים, שהורסים אחרים. איזה גאווה יש בזה. ויהיה דור. אומר הקודש קודשים מקומרנה. בגיל 3 היה עושה ככה, עומד באירופה, רואה את אמריקה. בגיל 3. ואומר הקודש קודשים מקומרנה. יבוא דור של אכזריים מתהלכים. יבוא דור, אומר, שהאכזריים יתהלכו כמו הגברים. אתה רואה אדם אכזרי מתהלך, טוב לו. עכשיו הוא עקץ מישהו. עכשיו הוא גנב מישהו. אתמול בלילה הוא שדד מישהו. אתמול הוא ראה אישה, זקנה, גנב מנתיק.
אתמול הוא הביא מכות לילד, כי יש לו פאות. אתמול הוא פירק חתן, פירק חתונה, פירק אירוע. אתמול הוא ראה אדם מסכן בלי מסכה, שבר לו את הפנים. אתמול הוא עשה רע למישהו. אומר האדמור מקומרנה, אכזרים מתהלכים בגאונם. אתה תראה אותו הולך גאה. הולך מבסוט, שמח. לא מתעשכם איתי, אני עושה מה בא לי. והן אלוהים בקרבם. וכל האיש יעשה הישר בעיניו. כל אחד עושה מה שהוא רוצה. אין לו אלוהים. אתמול הוא הכי אכזרי היה, היום הוא הולך גאה. אומר ודע לך, שהאנשים שזקוקים לרחמים יתהלכו מבוישים. אתה רואה אנשים שלא עשו כלום, מסכנים, לא עשו שום דבר, לא מפרים לזבוב, לא עשו רע לאף אחד. בסך הכל רצו טיפה לשמוח, רצו ללכת בדרך, רצו משהו, כלום, חלשים, מסכנים. זה כל בר דעת מרחם עליהם, גוי מרחם עליהם. ואין עליהם רחמים. אומר הקודש קודשים מקומרנה, אם ראית אכזרי הולך גאה, ואם ראית אדם שזקוק לרחמים הולך מבויש, שתדע לך זה סימן לקץ הימים. אתמול פרצו לו לבית, הוא מסכן, יושב, זהו. פחד ללכת למשטרה, פחד ללכת לזה, פחד ללכת לפה, פחד, הוא אומר, עזב, אני לא... יגמרו אותי, לעזוב אותי. והוא שגנב לו, הולך ברחוב, מקועקע, גבר, מבסוט. אף אחד לא יכול עליו, הוא האלוהים. אומר האדמור מקומר נדע לך, זה קץ הימים. אחד שאוסף רנטות, אוכל כל היום במסעדות ובטייקאווי ומשלוחים, הולך כמו אלוהים, חי כמו מלך. והוא המסכן שמשלם ריביות, והבת שלו לא מה לאכול, הוא כל המסכן, פחד לפנוע. אתה רואה אותו מסכן, אין מי שירחם עליו. אני מרוד. אומר האדמור מאיר, אתה ראית דור כזה? ראית דור כזה שמי שאתמול הרביץ מכות, פיצץ אנשים, הרס לאנשים את החיים, ראית את דור כזה? שאתמול פיצץ למישהו את החיים, היום הוא הולך גאה, כאילו הוא אלוהים. ראית דור של אנשים מסכנים, חלשים, שאין עליהם רחמים, מבוישים הולכים. ראית דור כזה, דע לך, אתה בסוף של הדורות. אין יותר מגרוע מזה. זה הקדוש ברוך הוא הולך להפיל מכה של החיים. זה קורונה, זה היה רק בירה. זה היה רק דגדוג. זה היה רק הקטר. חכה, עוד מעט הולך להיות מכה עם השרביט. זה אומר הרבי הקדוש, הקודש קודשים מקומרנה אומר את זה. לפני הרבה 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 שנים. אם לא נתעורר להיות רחמנים, דעו לכם, אנחנו מהצד השני. אם לא נפסיק להיות אכזריים, אנחנו נשאר בצד הלא נכון של החיים. כל היהדות זה רחמים. מה אתה חנון? אני רוצה להיות חנון. מה אתה רחום? אני חייב להיות רחום. ויהיה תוקע את מידת הרחמים כל חייו בתוך ליבו. תכניס בפנים, תקע אותו, את הרחמים. מהיום אני רק מרחם, אבא. אל תוציא את הרחמים מהלב הזה בחיים. זה יהודי. מי שיספר לכם אחרת, דעו לכם, חרטה ברטה. אולי ימחור לכם, אני יודע, כיפה, אבל הוא שייך, הוא דרוזי, לא יהודי. כשאתה רואה אדם אכזרי, תרחק ממנו. יגרום לך להיות אכזרי כמוהו. ויהיה אדם מתרחק מן האכזריים, כי ידע מאבד עולמו. אתה רואה אדם מתאכזרי? מתעסק בדברים אכזריים? תרחק ממנו שלא תהיה כמוהו. כשם שהרחמנות מדבקת,
ככה אכזריות מדבקת. אתה תתקרב לאדם רחמן, אתה תהיה רחמן כמוהו. תתקרב לאדם אכזר, אתה תהיה אכזר כמוהו. למרות שאתה לא כזה. זה הרחמים. תראו מה קורה בעולם היום. כל סרטון, לא ראשון, לא שני, לא שלישי. 100 סרטונים, מתוך 100 סרטונים הכל אכזריות. נהג נוסע ברחוב, דורס ילד. למה? בגלל שיש לו פאות. בבלפור עומדים, מרביצים לשוטרים, מכים אותם, כללים אותם. מבזים חיילים. הורסים שמחות לאנשים שחיכו לזה כל החיים. העם היהודי מתפרק. איפה אתה רואה את הפירוק של העם היהודי? באכזריות והחוסר רחמנות. איפה שתמצא רחמים, תזכור את התמצא יהודים. חשבתם שאלה שעושים רע היום, לא יהיה להם רע מחר? אתם טועים. אני יושב עם מבוגרים שעשו רע לאחרים. היום הם מבינים שיש להם רע אצל הילדים, כי הם עשו רע לילדים של אחרים. אבל זה הזמן מוכיח. דור כזה אכזר לא היה ולא נברא. היום אתה רואה את הפירות של מה יוצא להם בבית. איזה צרות, איזה מכות, איזה ילדות גמורות. איזה בנים גמורים. אומר, הבן שלי איזה צרות עושה לי! יש לו מיליונים. איזה צרות! מה היא למות? אתה יודע כמה הוא הרג בחיים, האבא לזה? כמה ילדים של אחרים הוא שחט? ומה חשבת, שהקדוש ברוך הוא לא נוהג במידה כנגד מידה? רק לקדוש ברוך הוא יש זמן, מאמי. אתה יש לך רולקס, קדוש ברוך הוא יש זמן, יש לו שעון שעה, ואין אדם שאין לו שעה, שהקדוש ברוך הוא בא ופודה אותה, פודה אותה בגדול. תהיו רחמנים ראשון. אתם יש לכם פנים טובות, תשתבח שמו לעד. שמידת הרחמים תהיה תקועה בתוך לבכם. ושתמיד נדע לעולם לא לשמוח בנפילה של אף אדם. לעולם לא להיות שמח שמישהו אחר עצוב. לעולם לא להתפרנס או לא לשמוח חס ושלום בזה שאחר הולך להיות חסר, מדוכא ועצוב. תשמח בזה ותתפרנס מזה שאחרים שמחים. לא חסר פרנסה בעולם להתפרנס בה אצל היהודים. כמה אנשים מתפרנסים מזה שעושים שמחה לאחרים. בכל תחום תמצא כמה כיף להתפרנס משמחה שעשתה לאחר. הוא משלם לך עם חיוך, עם ברכה. שמא לא תתפרנס ותצייר אחרים. בזה שצמח את עצמך ותשאיר אותם עצובים וחסרים. הלוואי נהיה כמו רבי זרע. לעולם לא ססתי. אני אף פעם לא שמחתי שרע למישהו. לא שרע לו. שקיבלתי טוב והוא מסכן עדיין חסר לו. לא יכול לשמוח. הלוואי נהיה מאלה. זה העם היהודי. הלוואי לנשים פה יהיו כאלה גברים. רחמנים. לא אכזריים. ולכם הגברים, הלוואי יהיו כאלה נשים. רחמניות. לא אכזריות. אישה רחמנית לא תפגע בבעלה. אבל אישה לא רחמנית, אכזרית, תתאכזר אליה וגם לילדיה. למה? הכל מתחיל ברחמים של האדם. שתהיה מידת הרחמים תקועה בליבו של האדם כל ימי חייו, אמן. ראשון, קהל קדוש, אני מודה לכם על ההזמנה של השיעור. היה לי תענוג עולמי. היה לי כיף מאוד גדול. אני מקווה שאחרי השיעור הזה מידת הרחמים תתמלא ותיכנס בנו ותהיה בתוכנו, רק כי אמן ואמן.
מי שרוצה להזמין שיעורים, יכול להזמין דרך רבי אברהם שנמצא כאן, במספר 052-977-1033, קהל קדוש. מי שרוצה להזמין את ה-USB שיצא, 054-5566-028. ראשון, מודה לכם שהייתם. מקווה שהתחזקנו. מקווה שהיה שיעור טוב. בנות, מקווה שהתחזקנו. השתבח שמו לעד. אחים שלי, מקווה שקצת התחזקנו. ברוכים תהיו. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל. ולפיכך ריבה להם תורה ומצוות שנאמר. אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר קדיש.